כפי שאתם יודעים, אגיד אחר כך כמה מילים על זה. כפי שאתם יודעים, היה במהלך המפגש הזה פיגוע קשה מאוד בתל אביב, פיגוע טרור. אני ראשית רוצה לשלוח בשם רעייתי, בשם כולכם, איחולי החלמה לפצועים. ושנית, אנחנו מחזקים את פעולת כוחות המשטרה וכוחות הביטחון נגד הטרוריסטים, גם בערב הזה ובכל מקום. אני בטוח שהדברים האלה לא ירפו כהוא זה את הנחישות שלנו להמשיך לבנות את ארצנו, לנטוע שורשים עמוקים במולדתנו ולהבטיח את עתידנו המשותף. There has been another terror attack in the heart of Tel Aviv. Tonight we are we send first of all our hopes and our wishes for the speedy recovery of the wounded, and we strengthen the security forces and the police who are fighting terrorists this night and every night. We will continue to build our nation, to deepen our roots, and to build our common future as brothers and sisters. Thank you very much.